שלנו בא מאי שם מברזיל, אם אני לא טועה. הולחן על ידי המלחין האגדי אנטוניו קרלוס ג'ובין. הג'אז זה מוזיקה שחלחלה כל העולם, גם לאירופה וביניהם גם לדרום אמריקה, וממש התחילו לשמוע את ההשפעות של הג'אז גם במוזיקה, בכל מיני מוזיקות פולקלור. והנה הקטע הבא שלנו, The Girl from Ipanema. Thank you.